הרגשנו מה זה בעצם להיות תחת ירי של טילים. תחושה לא נעימה. אבל חשוב לזכור שעל ידי התפילות, על ידי המעשים שלנו, כל מיני קבלות, אנחנו יכולים לשנות את כל המציאות, למחוק את ארגון הטרור חיזבאללה מן העולם. אנחנו כבר רואים ניסים לגבי המבסה של הארגון הזה. למשל לגבי מתקפת הביפרים הידועה. כמה דברים צריך שיקרו בכל כך הרבה דיוק. וטעות קטנה אחת יכלה לשבש את כל המבצע הגדול הזה. אבל הנה, אנחנו רואים את הסייעתא דשמיא, את הניסים של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו יכולים לשנות את כל המצב. לא רק להרחיק את חיזבאללה מדרום לבנון, אלא אנחנו יכולים אפילו למחוק אותו לגמרי מן העולם.